סיבה תום ימים של אהבה. אנחנו שואפים לערכיות, למצוינות ולחדשנות, וזאת לא רק סיסמה. בית הספר שלנו מצטיין בהישגי המיצב ברמה של ממוצע ארצי, ולכן נבחרנו להוביל פדגוגיה. גל שוטף את העולם. כל הכבוד לנועה. חשבנו באמת לעומק מה זה מוביל פדגוגיה, לאן אנחנו שואפים בפדגוגיה המיטבית, מהו יהיה שיעור מיטבי, מה יהיה כלי האבחון של השיעורים האלה. בבית הספר נמצאים מנחים של המשרד שיושבים אחת לשבוע עם אנשים בצוות ועוזרים להם לבנות יחידות הוראה. זה מתקשר ליחידות ההוראה, שגם ביחידות ההוראה אנחנו שמים דגש על מטרות השפה, מטרות התוכן, האמצעים הדיגיטליים שאנחנו משתמשים בהם בשיעור, הטקסטים הנלמדים בשיעור. זה גם משותף, גם יחידת ההוראה שיפה בונות, ויחידת ההוראה שאילנה ומאיה בונות, היחידות שבנושא המתמטי, אלו הם קריטריונים משותפים, וזה מה שאני רוצה, שיהיה לי תוצר משותף, כלי משותף לכל השיעורים. אז מטרה של שיעור זה ברור. מליאת צוות נופים עסקה השנה בדיון נוסף על מהו חזון בית הספר, תרבות מהי בכלל, בחנו הגדרות. העיקרון הפדגוגי שלנו נקרא יוצרים שפה, בחרנו את השם כי הוא עונה לשתי מטרות שלנו, אחד מענה לשפה הרגשית, ושתיים מענה לשפה שאנחנו מתכוונים לשפות העברית והמתמטית. הספר שלנו, יחד עם כל בתי הספר בעיר עפולה, משתתף בפרויקט עירוני מתוקשב בתחום השפה, שעוסק בניבים ופתגמים בשפה העברית. לאחר שבנינו את יחידות ההוראה, אנחנו לוקחים את היחידות האלה, ובאמצעותם אנחנו בונים את תוכנית העבודה לשנה הבאה. את יחידות ההוראה אנחנו גם לוקחים ובעצם עושים מאגר בית ספרי, שכולל בתוכו את כל יחידות ההוראה שבנינו במהלך השנה, כאשר בעצם אני כמדריכת שפה, עוזרת למורות לבנות את יחידות ההוראה האלה בהתאם לבנייה של יחידה מיטבית, שיעור מיטבי בכל כיתות הלימוד. יחידות ההוראה שבנינו הופכות את היחידה, את הלימוד לממוקד יותר. השיעור ממוקד יותר, ממוקד מטרה. אנחנו יודעים, יש לנו לוח זמנים, יש לנו יחידות הוראה מסודרות שאנחנו עומדים בהן ומגשימים את המטרות ופועלים לפי המטרות שהצבנו לעצמנו. יחידת ההוראה שמה דגש על שיעור מיטבי, שזה אחד הקריטריונים אצלנו בבית הספר, עם דגש על השונות בין התלמידים. השימוש בתקשוב שדרג אותי באופן אישי, שדרג את התלמידים. הלמידה היא מעניינת, היא אתגרית, נותנת לנו אפשרות לחקר, ולא דבר מובנה, הדבר הוא פתוח יותר, וכמובן עם מטרה מסוימת. זה מעניין יותר את הילדים, אפשר להגיע לכל אחד מהילדים. אנחנו יודעים שכל הילדים, כל התלמידים מגיעים הביתה והמחשב שלהם פועל. זה פייסבוק, אינטרנט או כל רשת חברתית אחרת. ההזדמנות שלנו זה לתת לילדים להשתמש במחשב, כן להשתמש במחשב, לא למנוע מהם, אבל למטרות של למידה, כאשר שיעורי הבית שלהם נמצאים במחשב, באתר בית הספר, הם צריכים לחפש מידע, הם צריכים לעבוד עם המחשב, אבל ככלי לימודי, ולא רק לדברים חברתיים כמו פייסבוק וכן הלאה. התקשוב ביחידת ההוראה ובהוראה בכלל הוא כלי ולא מטרה. מעבר לזה, בית ספר נופים מגייס את הכלים הטכנולוגיים למיפויים, לניהול, להפקת ידע, לקשר עם ההורים. יש לנו תוכנת של איי-קונטקט, הורה יכול בבית להיכנס בכל שעה, לראות מה מצב הבן שלו, אם זה מבחינת ציוד, הכנת שיעורי בית, התנהגות. עם הקסם שבלב, בוא
אני חייבת לציין שמיכל, מנהלת בית הספר, מצאה לנכון לשתף אותי מתחילת התהליך, לקרוא לי להיות שותפה, ואכן אני משתתפת בכל ימי ראשון בישיבות הפדגוגיות של כל הצוות, ואני רואה בזה חשיבות עליונה של שיתוף ההדרכה בתוך התהליך הזה. אני חושבת ששיתוף ושילוב של מדריכים או מחוזיים או בית ספריים יכול מאוד לעזור לבית הספר להוביל את המהלך שהוא בוחר בתחום הפדגוגיה, ולא חשוב באיזה תחום דעת זה. נדבר גם על יוצרים שפה של כל התהליך הפדגוגי שמתרחש כאן, אבל אנחנו נראה שתיווצר שפה בין כל המורים, בין כל השותפים. ויחד עם זאת אנחנו עושים את התהליך הזה באופן מיטבי, לראות איך באמת בית ספר משלב הדרכה חיצונית, הדרכה פנימית, עם הצוות המוביל לתוך כל השיפור של הפדגוגיה האיכותית בשיעורי העברית. סתם חיוך ללא סיבה, תום ימים של אהבה, בנוסף, ראינו במהלך השנה שיעור אצל אחת המורות בכיתה ג' סביב הנושא של המלצה על ספר, כאשר סביב השיעור הזה למעשה המורות תוכלנה ללמוד מהם הנקודות החשובות שהיו בשיעור, מהם הדברים הטובים, מהם הדברים שנדרש לשפר, ואני מאמינה שבעקבות תצפיות משותפות של המורות בשיעורים של העמיתות שלהן, נוכל לקדם את השיעורים שלנו לשיעורים מיטביים, ויצליחו ללמוד נעשה בבית ספר נופים על השיעורים הטובים שישנם כאן בשיעורי עברית. במסגרת הנושא יוצרים שפה שתואם את העיקרון הפדגוגי, הזמנו השנה לתהליכי הכתיבה של התלמידים סופרת. הסופרת עשתה תהליכי כתיבה בשתי כיתות. יצאנו לתהליך כשהסופרת מאוד חששה, עוד לא הייתה לה התנסות כזאת. עברתי תהליך מאוד מיוחד בכיתה הזאת, כיתה ד' של נטלי, וגם בכיתה ה' של איריס. תלמידים היו פתוחים לעבודה, מלאים שמחה, אהבה, חיוניות, מרץ ורצון ללמוד. ועברנו תהליך של 8 מפגשים ביחד. במפגשים הראשונים הם התנסו בכתיבת סיפורים. הבאתי כל מיני תרגילים שיוצרים גירוי, ובעקבות התרגילים האלה נכתבו סיפורים קטנים, קצרים, וכל זה היה הכנה לקראת הספר שהם יכתבו בקבוצות. ולא להאמין איך ילדות כל כך קטנות כתבו סיפור עם דמויות כל כך חיות, כל כך מלאות חיוניות, שממש אפשר כאילו לחוש אותם יוצאות מהסיפור. וסיימנו את התהליך בזה שהסופרת רוצה להמשיך איתנו גם בשנה הבאה. ישנה נכונות גם של הורים שרוצים לכתוב את הסיפור שלהם ולספר אותו, וזה שלב שלנו לשנה הבאה שנצטרך לתת עליו את הדעת. והחיים יפים כל כך,